תודה רבה. אנחנו כרגע עוברים עכשיו לנשאל הבא. הלו? כן. אנחנו כאן מדברים אלייך מהיכל המלאכה בשידור שלעיני 3,000 צופים לרגל המאורע החשוב 40 שנה להתאחדות המסגירים סדרה א'. גברתי, נפלה, את פשוט, שם משפחתך נפל כאן בהגרת המחשב, וזכותך להשתתף בשאלון נושא פרסים. האם היית מעוניינת, גברתי? תגידי דבר אחד, אבל מה לי ולמסגר? מה זה, מסגירות? לא, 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 גברתי, זה בסך הכל ציון 40 שנה להתאחדות המסגירים חוגגים היום. הם גם אלה שהקציבו לנו את כל הפרסים הגדולים במידה וטעני נכונה על 3 השאלות. טוב, ומה למשל? מהו למשל השאלה הראשונה? המשותף לפטיש ומסמר. מה זה משותף? כן. פטיש בלי מסמר לא יכול להיות, ומסמר בלי זה גם לא יכול להיות. יפה מאוד. רבותיי, להירגע, להירגע. שתי נקודות. אנחנו עוברים לשאלה מספר 2. מתי ואיכן או איפה משתמשים בבורג בטון ומתי בבורג עץ? אני חוזר, מתי משתמשים בבורג בטון, מתי בבורג עץ? בורג בטון זה בתוך הקיר. כן. אני חושבת. ובורק עט, אז זה בתוך ארון, בתוך דלת, אני חושבת. זאת לא? אומרת, אם היית רוצה, מה שנקרא, לרכז את התשובה המפושטת שלך, היית אומרת שבורק בטון מיועד ל... לקיר, ל... אני חושבת, לקיר. אפילו אני חושבת לתמונה. בורק בטון לתמונה... כן, תמונה גדולה, על... גובלן גדול, כמו שלי למשל, אז זה טוב. והקיר לא כל כך טוב, אז בטח שזה מסמר מבטון. כן, ומתי בורג עץ? כל מה ששייך לדלת מעץ, זה טוב, בורג עץ. יפה, ובכן, אני חושב ש... רגע, גבירותיי ורבותיי, רגע, רגע, רגע. חבר השופטים יושב ברגע זה... חושב, מנתח את התשובה. נקודה וחצי. נקודה וחצי. גברתי, את עברת כרגע 3.5 נקודות מתוך 4.25 האפשרויות. למה 4.25? כי אצלנו נותנים בונוס של 0.25 אחרי 2 תשובות נכונות. ובכן, אנחנו עוברים... לשאלה שלישית. איך היית יכולה לתאר לנו מהו מפתח שוודי? מפתח שוודי יש לברז, לברזים. איך נראה מפתח שוודי? בבקשה? איך נראה מפתח שוודי? איך נראה מפתח שוודי? כן. איך אני אגיד לך, כן? הצינור המחזיק את הראש השוודי הוא צינור שבא מצד שמאל או מצד ימין? הוא מצד שמאל ומצד ימין, אני חושבת צינור שוודי הוא כזה גדול ואחר כך יש לו חריצים כזה וגלגל כזה שמסובבים אותו, מכניסים את הצינור, כן. מחזקים אותו, כן? כן, כן. ואפשר לסובב אותו, יש כל מיני גדלים של לפי צול, חצי צול, צול, גם במפתח שוודי יש אותו דבר. יפה מאוד, יפה מאוד, גברתי. 4 נקודות. יפה מאוד, גברתי. יש לך כאן כרגע... 7.5 נקודות. זכית ב7.5 נקודות מתוך 8 האפשריות. את זוכה במריצה, מתנת ההתאחדות למסגירים, שתרמה הפעם סדרה ב', היא זו שתרמה לסדרה א', את הפרס מריצה,
שלושה גלגלים עם מנוע זכית ומריצה אוטומטית, פלוס פרס תנחומים של 500 גרם מסמרים. אז אני אבקש מבעלך, או יותר נכון, את תבקשי ממנו שמחר בין 6-6:15 שימתין בצומת ויחכה למריצה ללא נהג ויקח את המריצה כי היא שלו. אז אנחנו נשים את הכתובת בטומבון. בטומבון המריצה יהיה כתובת המשפחה וזכותכם לקחת אותה. אז איפה, איזה צומת? בצומת המשטרה. בסדר. שיעמוד על הכביש הראשי ויחכה למריצה שתגיע אליו בין 6-6:15. עוברים עכשיו למשפחה הבאה. הלו? הלו, מי זה? הלו, גברתי, שלום לך. שלום. כאן מדברים לכם עכשיו באמצע תוכנית בהיכל המלאכה לציון 40 שנה להתאחדות המסגירים, סדרה א'. גברתי? הלו, גברתי, את שומעת אותי טוב? כן, אני שומעת אותך. אנחנו מדברים כאן ממרכזו של אולם ענק ונפל בגורלך. כן. להשתתף בשאלון נושא פרסים. כן. האם היית מעוניינת להשתתף? איזה פרס? בבקשה? איזה פרס? ישנם שלושה פרסים גדולים. נו? פרס ראשון זהו כרטיס טיסה הלוך ושוב. פרס שני, כלי מלאכה של וייס אנד דקר. ופרס שלישי, מריצה אוטומטית. נו, ומה צריך לעשות? אני אשאל אותך שלוש שאלות. במידה ותעני נכונה, תזכי באחד משלושת הפרסים. האם את מוכנה? נו? ובכן. איזה שאלה? השאלה הראשונה היא, גברת דודוב, מהו המשותף לפטיש ומסמר? מה המשותף לפטיש ומסמר? מה המשותף? מה המשותף? הדפיקה אולי. בבקשה? הדפיקה. יפה מאוד. שתי רבותיי, להירגע. להירגע. הלו, רק גברתי, אני בקושי שומע אותך. מחיאות הכפיים של הקהל כאן. נעבור לשאלה מספר 2. מתי משתמשים בבורג בטון ומתי בבורג עץ? מתי משתמשים בבורג בטון? ומתי בבורג עץ? מתי בבורג עץ? כן. בבורג עץ, עץ, ובורג בטון, בטון. שתי נקודות. יפה מאוד, גברתי. וניגש לשאלה האחרונה, שהיא קצת, קצת יותר קשה, והייתי קורא לשאלה יותר של תיאור. נסי לתאר לי מהו או איך הוא נראה הנבוט. מה? נבוט. מה זה נבוט? זאת השאלה, מהי התשובה? מות עץ. מות עץ? כן, זה משהו קשה. זאת... נבוט זה כמו מות עץ. במכה, זה כוונת, כאילו איזה פטיש, איזה מרביצים לזה, זה קשה נורא. זה דבר קשה. זה חדשי תשובה, הלאה? איך הוא נראה הנבוט? זה מקל עץ, זה מבוט, זה כמו בוק, משהו קשה, קשה. קשה כמו פלדה? משהו קשה, זה לא כמו פלדה. זה עץ בוק, קשה נורא. איך נראה הנבוט? זה משהו קשה. משהו קשה לא נראה. משהו קשה נראה, מורגש. זה משהו שאי אפשר לשבור. ועליו ואיתו אפשר לשבור? סליחה? האם איתו אפשר לשבור? כן, אפשר. מה הם הדברים הנשברים על ידי הנבוט? עץ. אחד. עץ אפשר לשבור, פלסטיק אפשר לשבור. שתיים. ושיש אפשר לשבור. שלוש. זרוחית אפשר לשבור. ארבע. מה אני אגיד לך עוד? פלסטיק, זרוחית. אמרנו עץ, פלסטיק. מה? אני חוזר, עץ, פלסטיק, זרוחית, מה עוד? פלסטיק, זרוחית. יש לך בדיוק עוד 10 שניות?
מה עוד? פחדק. 8 שניות. ומה עוד אפשר לשבור? עוד 4 שניות. עוד 4 שניות, מה, אני לא מצליחה כל זה? כן, אבל את עדיין אומרת בתשובה חלקית פלוס רבע. זכוכית אפשר לשבור, אמרתי לך, עץ אפשר לשבור. עבר הזמן. טוב, ובכן, גבירותיי, הגברת ענתה לנו כאן תשובה של 1.75, לא של 2 נקודות, אלא של 1.75. האם היית מעוניינת לקחת על עצמך עוד שאלה? עוד שאלה? כן. והיא תהיה קשה? זאת שאלה... כן. אז זאת שאלה שאני לא אומר לך עדיין מהי, אבל יש בה סיכון. במידה ואת לא עונה תשובה נכונה, אנחנו מפחיתים לך 2 נקודות מסך כל התשובות שהבאת לנו עד עתה, והן 5... אם לא. בבקשה? אם לא. יש לך 5.75 נקודה. כן, אז מה אני זוכה? את זוכה בינתיים בפרס תנחומים של 100 גרם מסמרים. 100 גרם מסמרים? מה אני עושה עם זה? זאת השאלה. אם את מעוניינת, לקחת על עצמך עוד שאלה. אני אקח עוד שאלה. כמה שיניים למסור שני צול? כמה שיניים למסור שני צול? כן. אני אגיד לך, לי יש מסור בבית. אני יכולה לספור? לא, אנחנו כאן נמצאים במרוץ נגד הזמן. את יכולה לנחש. לנחש? 50 אולי? 50, גברתי, אני מוכרח להודות שאת היית... די קרובה לתשובה, אני מוכרח להודות. רבותיי, זאת לא תשובה הנכונה, אני אבקש להירגע. המספר הנכון הוא 53. אוי, קראתי! יפה. יש לי מסור בבית, אני אומרת איתי, תיארתי לעצמי. יפה. זהו עיסוק לגמרי לא רע, לבוא ולספור מדי לילה את שיני המסור, כדי... אבל לא ספרתי, אבל אני תיארתי לעצמי. יפה, ובכן 53 שיניים. גברתי, כדי, מה שנקרא, להגיע למקסימום הנקודות, האם את יכולה להשמיע לנו את כל המסור? להשמיע את המסור? להשמיע בהשמעה, מה שנקרא, פונטית. איך? איך נשמע לך המסור? איך נשמע לי? כן. איך אני אגיד לך? ככה זה נשמע לי. מהו הש... את ה... הבנתי, מהו הש... החתיכה של המסור, שחותכים את הקרש. כן, וגם... ככה זה יוצא. אני אבקש ממך לתאר לנו בשמיעה כזו, זאת אומרת בהדגמה כזו, חיתוך מסור של 2 סנטים, לא יותר, ולשמוע את הנפילה של החלק. בבקשה. נפל. לא שמענו. נפל. גברתי, החיקוי הוא לא רע, אבל חסרה לי כאן הנפילה, הפלאפ, מה שנקרא בשפה מקצועית. אז נפלתי. לא, בבקשה, עוד פעם. מה? את הנפילה. עוד פעם. יפה מאוד, כן, רבותיי. רבותיי, להירגע, אני שמח להודיע לך שזכית ב8 נקודות סך הכל. נו, עכשיו מה העניינים? עכשיו את מקבלת, גברתי, כרטיס טיסה הלוך ושוב. לאן? גברת דודוב, אני שמח להודיע לך שזכית בפרס הראשון, כרטיס טיסה הלוך ושוב. יופי. ההתאחדות שמחה להעניק לך את הכרטיס טיסה הנכסף הזה, שכולם קיוו להגיע אליו, אבל אף אחת לא זכתה. יופי. כולם שמחים שזאת את, דווקא אישה, שזכתה בכרטיס הנסיעה הזה, כרטיס נהדר להלוך ושוב. לאן? הלו. הלו? כן, לאן? להלוך ושוב, גברתי. לאן? ללא מיסים, את מקבלת כרטיס הלוך ושוב. אבל לאן?
לכן אני רוצה באמת לאחל לך טיסה נעימה, גברתי. הלו. גברתי, את זכית בכרטיס טיסה הלוך ושוב. אבל לאן? גברתי. אבל לאן אני צריכה לטוס הלוך ושוב? מתי? איפה? בזמנך החופשי תוכלי לטוס להלוך ושוב.